אם היינו מבינים מה זה שיהודי לומד תורה, שיהודי פותח ספר, לומד תורה, שיהודי מקיים מצווה, אם היינו יודעים מה השמחה שיש בשמיים, כמה היא גדולה מללמד תורה לרבים, כמה אין לזה שיעור. והפאה, והביחורים, וביקור חולים, והכנסת אורחים, ותלמוד תורה! כן, נגד כולם. יש שוט שנקרא אבן ישראל, של הרב פישר, והוא כותב שבא אדם גוסס, ואמר לו, רבי, אני מבקש לך, תגיד לי את האמת. יש לי שעה ביום לצאת, שעה ביום לצאת, כי אני כל היום תחת כדורים מורפיום והרגעה וכאבים ומשככים. מתחנן, רבי, יש לי שעה ביום לצאת. לצאת לתפילה או לשיעור תורה? מה אתה אומר, רבי? אומר לו, זו לא שאלה, אפשר ללמוד תורה בבית. אתה יודע, ולהתפלל צריך מניין. אמר לו, רבי, ואני רוצה להגיד לך עוד משהו, השיעור תורה שאני יוצא אליו, הוא משמח אותי לחזור לישון עוד 23 שעות. אני חוזר מהשיעור תורה ואני יודע שאני הולך להיות תחת כדורים 23 שעות ועוד במיטה, אני שוכב ואני חושב על השיעור שעה, כמה טוב הוא היה לי. אמר לו, אם כך זה פיקוח נפש, ופיקוח נפש צא לשיעור תורה. תעשה תפילה ביחיד, צא לשיעור תורה. דוד המלך פעם מתלונן? דוד המלך פעם מתלונן? דוד המלך פעם מתלונן, אילן? שלומי, דוד המלך פעם מתלונן? על כלום לא התלונן. אבל דבר אחד הוא אמר לקדוש ברוך הוא, זכני לתורתך, שדברי תורתך ערבין עליי מהכל. אבא, דבר אחד אני מבקש, זכני לתורה שלך, שאין לי דבר יותר מתוק מזה, אל תיקח מן את התורה הזאת, מתחנן אליך. זה דוד. הרדב"ז מספר שהייתי רואה ילדים קטנים שהולכים לתלמוד תורה. מרוב שמחה שילדים קטנים הולכים ללמוד תורה, הייתי יוצא מהחדר שלי, הייתי מרים אותם ולוקח אותם עד התלמוד תורה. מהשמחה שהם הולכים ללמוד תורה. הרדב"ז מספר. סטס התחרה 120. אני לא יודע מכל הספרייה שלך מה למדת. לא יודע מה למדת מהספרייה, למדת הכל כפרה עליך. אבל לא יודע ככה, אני ככה מאמין ככה ש... שאיזה ספרון קטן מהספרייה הזאת, ככה אתה החסרת אולי, בלי חמנה. אבל היה הקדוש, קודש קודשים, קראו אותו מהר"ם שיק. והוא רגע לפני שהוא נפטר, הוא הלך לספרים בארון. הוא ככה עשה עם העיניים ככה, ועבר ספר, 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 בוכה. עצר באיזה ספר, התחיל לבכות. הספר, לקח את הספר, ככה, הסתכל על הספר, הסתכל על אמצע לספר, תחילת הספר, בוכה, רוני, בוכה! מה זה בוכה? כמו תינוק בוכה! ניקה את הספר, ככה עשה, סידר את הספר, נשק את הספר, שם אותו. אמר בורא עולם, סליחה שלא הספקתי לקרוא אותו, ונפטר. בוכה שרואה כמה הוא למד ואת מה הוא פספס. אנחנו בוכים, אי אפשר לנסוע לסין יותר. פססר, איך אני אגיע לס וגאס הקיץ הזה? איך הבטחתי לאשתי בורגס? אנשים חושבים אלא זקן היה צדיק. צדיק פשוט. אלא זקן לא היה צדיק, או צדיק פשוט. אלא זקן היה צדיק עני שהרוויח מטבע אחת ביום. חצי מנתן לתורה, חצי לבית. אמר, אני מרוויח 150 בשביל שאני אכנס ללמוד תורה. 50 לבית. הסיפור הידוע שלא נתנו לו להיכנס, הוא עלה לגג של הבית כנסת ורצה לראות את השיעור דרך הערובה ש... שם את הראש בערובה, נרדם.
פתאום רואים אין אור בתוך הבית כנסת. והשעה כבר בוקר. עלו למעלה, ראו את הלל הזקן, עם הראש בתוך הארובה, ומלא שלג עליו. לא ויתר על תורה. לכן הוא נחשב, הלל הזקן. לכן הוא קודש, הוא לא צדיק. הוא קודש קודשים של הצדיק שהם הצדיקים.